הכנה לשינה. הרבש, מאמר 36. שומע תפילה. שומע תפילה. מקשים העולם, מדוע כתוב תפילה כלשון יחיד? הלא הקדוש ברוך הוא שומע תפילות. כמו שכתוב, כי אתה שומע תפילת כל פה עמך ישראל ברחמים. ויש לפרש שאין לנו להתפלל אלא תפילה אחת, שהיא לאוקמה שכינתה מאפרה, שעל ידי זה יבואו כל הישועות.